C'est affirmé, Marie. شفتي يلا سي فوز الشباب في زي زي هذه غاشي كنت شوفها كما تفضل تتفي هذا اللي قال يتفوه كي يا يونايتد تشيلسي كما قوم اللي خلص السفير هذا لا مش كين مش يوم شيشي كما تعرف نفال ببور بيردن هيا نس من السمايم شرف تفاز بيزي سفينه كتنه لا دفش السفينه يزدمن لكم لا دفش هاي يطلع لكم مكه لا بس لا كنت مامو אז איך ניצלתם מהבור? בשחייה. בשחייה. בשחייה? בקושי, בשחייה. איך נראה בריך הגומל היום בבוקר? שחייה בקושי, הגיעה לי רק יד אחד, יש לי הייתה מטרה בשירה, שחייה. איפה אבוי לנו. בריך רחמנת יאהבה שלנו, זה לא בר מינם. למאיה ול... עודם זה דוד. פחיד הזה. אבל חכם עובדיה מחדש שאפילו עובדיה לא קרא לו את המקרה של הרב. אני אמרתי בעצמי, אמרתי לא קורא כלום, אני לא אגיד לך. אבל אם בפועל קרה... אם קרה מקרה, אז גם אני. לא קרה ממי שרצה ללכת למירון באותו יום של אסון מירון, כן, שזה... אפילו שלא תמיד דברים בגומה, אבל פה היה... לא פחות, אבל כאן עוד יותר. זה בומבה, בפועל.